שם צורח. ירח? אמר השוטר והרים לאט את פניו. מה הוא עשה? הפרחח, הוא פשע, הוא שיקר, הוא גנב? מה פתאום? הוא ירח עמוד, הוא פשוט הלך לאיבוד. הלך לאיבוד? אין ברירה, חייבים למלא טפסים. עלייך לתת לי תיאור מדויק, מתי הוא נראה וכיצד הוא חמק. אמרי את האמת ואת כל האמת. גם זקן, גם צעיר, זה לא נכון, לא צודק, לא חוקי, לא נהיר. כל מה שאמרת חסר תועלת, בזבזת לי זמן ודף יקר. לכי לישון, ילדה מבולבלת. לכי. כבר מאוחר.